טוב. שלום לך, דוקטור אפרת סינגלאוב, שמי נעמה גרינוולד, אני מנהלת מדרשת אפיקים שבמכון מפרשים, מדרשה להוראת פסיכואנליזה ברוח אינטגרטיבית, ואנחנו לקראת קורס שיתחיל במאי, שאת תנחי ותרצי. זה קורס שבתוך המדרשה הוא קורס משמעותי עבורנו כמקום לפסיכואנליזה שעוסקת, או למקום שעוסק בחיבור בין פסיכואנליזה לבין גישות נוספות, ואין ספק שהנושא של עבודה בקבוצות, הנחיה קבוצתית, טיפול קבוצתי הוא אחד מהנושאים המשמעותיים בעינינו, שבו יש חיבור בין הגישה הפסיכודינמית לבין נקודות מבט נוספות. אז לפני שאת תספרי לנו קצת על הקורס, בואי תגידי אולי כמה מילים על עצמך, מי את מבחינה מקצועית. בסדר גמור, אז תודה נעמה. אז כמו שאמרנו, קוראים לי אפרת סינגלאוב, אני פסיכולוגית חברתית ומנחת קבוצות, ולקראת סיום ההכשרה כאנליטיקאית קבוצתית. אני מטפלת בקבוצה טיפולית, בקליניקה פרטית, ומכשירה מטפלים להנחיית קבוצות, בכל מיני מסגרות, הרבה במסגרות אקדמיות, גם בתוכנית הדו-שנתית להנחיית קבוצות של אוניברסיטת תל אביב, בבית ספר לעבודה סוציאלית של אוניברסיטת חיפה, בתוכנית לחברה והאומנויות בקריית אונו, מה שהיה נקרא לזלי בזמנו, ובעבר גם בבית ספר המרכזי להכשרת עובדים סוציאליים בדימול, וגם בארגונים, אני גם מנחה וגם מכשירה מנחי קבוצות בארגונים, ובנוסף אני אוהבת לשלב גם כתיבה על קבוצות שאני מנחה, אני גם כתבתי דוקטורט על קבוצת דיאלוג של יהודים וערבים, וכותבת לא מעט מאמרים בנושא של הנחיית קבוצות וטיפול קבוצתי. אוקיי, הקורס הוא בעצם, אני חושבת אפשר להגדיר אותו כקורס מבוא של גישה פסיכודינמית לעבודה עם קבוצות. אולי תגידי לנו ככה כמה מילים על מה עומדים להיות התכנים או הנושאים או הסוגיות המרכזיות שהקורס יעסוק בהן? בסדר גמור. אז באמת הקורס מיועד להבין קבוצה, להבין את התהליכים ואת הדינמיקות שקורות בקבוצה, בכל קבוצה באשר היא. בעצם במסגרת הקורס אני אתאר שלוש גישות מרכזיות להנחיית קבוצות ולטיפול קבוצתי, גישת האנליזה הקבוצתית של פוקס, גישת יחסי קבוצות של ביון, והגישה הבין אישית של יאלום להנחיית קבוצות. אני אתאר מושגים בסיסיים בכל אחת מהגישות האלה, ואת דרכי ההנחיה שנגזרות מהן. אני אתאר גם תופעות שכיחות בקבוצות, כמו התנגדות, אנטי גרופ, תתי קבוצות, קונפליקטים בקבוצות, שעיר להזזל. עכשיו, אם אני מדברת על שעיר להזזל למשל, אז אני אתאר את התופעה, איך היא קורית, באיזה קבוצות זה יותר קורה, מה התרומה לא רק של האדם, אלא של הדינמיקה הקבוצתית לתופעה הזאת, ואיך אפשר גם למנוע אותה וגם להתמודד איתה כשהיא מתרחשת בקבוצה. כנ"ל לגבי תופעות נוספות שתיארתי, גם קונפליקטים בקבוצה, התנגדויות בקבוצה. הבנתי. זאת אומרת, בעצם זה איזה קורס שנותן מושגים בסיסיים בגישות כלפי קבוצות, עם ככה מושגים ראשונים, ראשונים ואולי לא רק ראשונים, שמאוד מעסיקים למעשה כל מי שעוסק ועובד עם קבוצות. כן. אז רציתי בהקשר הזה לשאול אותך, בעצם למי הקורס מיועד? זאת אומרת, האם הוא מיועד רק לאנשים שעומדים לטפל בקבוצות, לאנשים ש... כבר מטפלים בקבוצות, למי לדעתך עשוי להפיק תועלת מהשתתפות בקורס הזה? כן, תראה, הקורס מיועד, אני חושבת למגוון רחב, לפסיכולוגים קליניים, פסיכולוגים חינוכיים, פסיכולוגים חברתיים, עובדים סוציאליים, יועצים ארגוניים, מטפלים ככה בהבעה ויצירה למיניהם, גם למנחים שמנחים קבוצות ורוצים ככה להבין יותר דינמיקות ומתרחש בקבוצות שלהם, וגם למטפלים שבעצם רוצים להתחיל להנחות קבוצות. אני מדברת על כל מיני סוגים של קבוצות, גם קבוצות טיפוליות, גם קבוצות פסיכו-חינוכיות, קבוצות הדרכה שמאוד רווחות בקרב מטפלים, קבוצות נושא, קבוצות תמיכה לכל מיני מצבים,
הרבה סוגים של קבוצות, בעצם קבוצות שיש בהם עניין של תהליך, שאני חושבת על זה, זה כמעט כל קבוצה, בעצם יש בה עניין של תהליך ודינמיקה קבוצתית. אני מניחה שאם את רוצה מנחה למישהו שילמד על קבוצות רכישה, זה לא אני, חוץ מזה הרבה קבוצות יכולות להיות רלוונטיות. זאת אומרת, בעצם כל מיני סוגי קבוצות שיש בהם איזשהו אספקט טיפולי, זאת אומרת, זה לאו דווקא קבוצות טיפוליות, אבל שיש בהם איזשהו אספקט רפלקטיבי, איזשהו, והתעניינות גם בתהליכים המודעים, אבל גם בתהליכים הפחות מודעים, או אפילו הלא מודעים שמתרחשים בתוך הדינמיקה הקבוצתית. בהחלט. נכון? לאלה בעצם מיועדת הקבוצה, אוקיי. את יודעת, אחת השאלות שאנחנו מקבלים, סביב פרסום הקורס, היא נוגעת לחשש של משתתפים פוטנציאליים בנוגע לדינמיקה קבוצתית. לעתים לאנשים יש היסטוריות לא תמיד פשוטות סביב דינמיקה קבוצתית, ושואלים אותנו עד כמה הקורס יהיה תיאורטי, עד כמה הוא קורס בעצמו דינמי שעוסק בדינמיקה הקבוצתית של המשתתפים. אני חושבת שיש לפעמים איזה בלבול בעניין הזה, אז אולי את מוכנה להגיד כמה מילים מבחינת התכנון שלך? אז הקורס הזה לא דינמי, זה קורס תיאורטי, אני בעיקר ככה גם אציג את התיאוריות המרכזיות וגם אציג בעצם מהניסיון שלי חומר קליני מקבוצות שאני עובדת איתן, וגם אזמין את המשתתפים ככה לראות איפה זה נוגע להם ולקבוצות שהם עובדים איתן. במובן הזה הקורס הוא לא תהיה בו דינמיקה קבוצתית, אולי תהיה איזו התנסות קצרה אחת או שתיים, אני גם בזה לא בטוחה, זאת אומרת אני מתכננת הרבה לדבר וללמד על בנושא התיאורטי. אני מקווה שאחרי הקורס דווקא יהיה יותר חשק לטעום ולהתנסות שוב, ואולי לעבור איזה חוויה מתקנת מדינמיקה קבוצתית. הרבה פעמים זה דווקא עושה חשק, אחרי שלומדים ומבינים את הקבוצה, לעשות איזשהו ניסיון מחודש עם התנסות, אבל זה לא יהיה במסגרת הזאת. זה לא במסגרת, טוב. אז אני חייבת לומר מילה אישית, הניסיון שלך, אפרת, מהיכרותי איתך, הוא אדיר, באמת במגוון שאין דומה לו מבחינת ההנחיה הקבוצתית. באמת, לא הרבה אנשים שאני מכירה, יש להם ניסיון כל כך עשיר ורב-ממדי כמו שלך, וגם בהוראה על תיאוריות של קבוצות, אז הקורס באמת נותן תשתית פסיכודינמית, טובה, משמעותית, מקיפה, עשירה, ויחד עם זאת מתאימה לקורס יחסית מבואי שכזה. אני בטוחה שמי שיקח חלק בקורס יפיק המון תועלת. אז המון תודה שנאותת להשתתף כאן בראיון, ואני מקווה שיהיה קורס מעשיר ומרתק לכולם. תודה לך, נעמה.